היי, האח הגדול, אני צריך אותך. סליחה. היי. כן איתי, מה רצונך? אני אבח מיליון, אני לא יכול לשרוד ככה. איתי, איך ככה? לא יודע, אח מיליון, כולם שוגעים אותי פה. באמת נשמע קצת מדוכא. לא יודע, אח מיליון, אני מרגיש שהם צועקים לי פה. בסדר, איתי, אנחנו נטפל בבקשתך. תודה, אח מיליון, תודה. אגב, אח גדול, התקציב פה פסרה. זה לא אשמתי שאתה לא מצליח במשימות. אח גדול, אנשים חיים פה. תגיד לך ממה הם חיים. חיים מסיגריות. צדקתי? נכון, צדקת. איך לעשות משימה שאף אחד לא ישכח אותה פה. תודיע לתיירים להתכנס בשעה 3. תודה, אח גדול, תודה, אתה עושה מצווה לכולם פה. אתה יודע, בכל זאת זו תוכנית. סבבה, אני אגיד להם, אבל בתנאי אחד. מה בתנאי? בתנאי הוא שמתייחסים אליי! טוב אח מיליון, אני חייב לטוס, ביי. בהצלחה שיהיה לך. תודה, ביי. דהרי האח למיליון, נא להתרכז בסלון. תודה. היי, עכשיו השעה 3. בהצלחה. בהצלחה. המשך יבוא.